היי לכולם, אני חן מזרחי, מכן במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין תבשיל של קציצות עם גרגירי חומוס ברוטב אדום כזה משגע. ומה אני אגיד לכם, אין על תבשיל קציצות טוב, זה כזה בית וזה כזה טעים, והמתכון הזה, אני אומרת לכם, זה מתכון מנצח. אם אתם תכינו אותו, לא יפסיקו לבקש ממכם את המתכון, המתכון הזה. אז בואו נעבור על המצרכים. יש לי פה שום פרוס, אפשר גם לקטוש את השום אם אתם לא אוהבים חתיכות של שום, אני דווקא בתבשיל הזה אוהבת אותו פרוס. יש לי פה פלפלים, גמבות, שני גמבות אדומות, פפריקה מתוקה, קורקום, פלפל שחור, כמון, סוכר, מלח, רסק, שני פלפלים יבשים, מתוקים, במקרה הזה זה מתוק, אפשר גם חריף אם אתם אוהבים חריף. כוסברה קצוצה, יש לי פה גרגירי חומוס גדולים, יש את הקטנים ויש את הגדולים. אלה הגדולים שהשריתי אותם לילה במים עם קצת סודה לשתייה, ובישלתי אותם בהרבה מים, 40 דקות בערך, ואז הם בעצם יסיימו את הבישול שלהם בתבשיל של הקציצות. אז הם בעצם כבר מבושלים חצי דרך, תכף אני אסנן אותם. אני לא, כשאתם מבשלים את החומוס, תתנו לחומוס לחכות בתוך המים, אל תוציאו אותו מהמים עד שהוא נכנס לסיר, כי אז הוא מתייבש. אז תנו לו להיות בתוך המים, תכף אני אסנן אותו, מים, שמן. ויש לי קציצות שכבר הכנתי מראש. את הקציצות אני בעצם מכינה בלילה של קציצות, ואז אופה אותם בתנור, ואז אני מוסיפה לתבשיל קציצות. בדיוק כמו שאני עושה בפרק של הקציצות עם אפונה, אני אשים שם, אני אשים לינק בסרטון הזה לדבר הזה, לאיך שאני מכינה את הקציצות. אני פשוט לא אתחיל שוב להראות איך אני מכינה קציצות, כי יש את זה כבר בסרטון של האפונה. אז עכשיו אני מתחילה לחתוך את הפלפלים שלי לרצועות, אני מורידה את הראש, אני מורידה את הלמטה, זה הדרך שאני הכי אוהבת לחתוך פלפלים, ואז בין העורקים אני פשוט מורידה את החתיכות, ואז אני אחתוך אותם לרצועות, במקרה הזה רצועות קטנות. ככה, זה הצורה של הפלפל. טוב, חתכתי פה את הפלפלים, אני שמה אותם בינתיים פה בצלחת. ורגע, אני אדליק את האש של הסיר, אני אוסיף את השמן. ו... אני אוסיף את השום הפרוס ביחד עם הפלפלים שחתכתי. ניתן להם טיגון קל של איזה 4 דקות, 3-4 דקות, ואז אני אוסיף את התבלין. טוב, השום והפלפלים התאגנו לי פה. עכשיו, בינתיים אני סיננתי את החומוסים מהנוזלים שלהם, תכף אני אוסיף אותם לתבשיל. עכשיו אני מוסיפה את הפפריקה, בעצם את כל התבלינים, את הקורקום, את הפלפל השחור, את הכמון, הסוכר והמלח. מערבבת ערבוב קל, כדי שהתבלינים קצת יתגנו לי ויוציאו את כל ייפתחו קוראים לזה, יוציאו את כל הארומה שלהם. איזה דקה? חצי דקה. אוקיי, עכשיו אני מוסיפה את הרסק. ואני ארבב קצת. הכל יתערבב טוב טוב התבלינים עם הרסק. ואני אוסיף את החומוסים. את ה... פלפל יבש, לא חייב, אבל לדעתי זה כן מוסיף איזשהו טעם מעניין לתבשיל הזה. את המים. ואני מביאה את כל העסק פה לרתיחה, ועד אני אוסיף את הקציצות. טוב, את
התבשיל שלי פה רותח, אני מוסיפה עכשיו את הקציצות שכבר, כמו שאמרתי, אני אפיתי אותם כבר בתנור, מראש, חשוב האפייה הזאת בתנור, כי היא בעצם גורמת לקציצות שלי להיות שחומות ויפות כאלה, עם טעם, עם טעם טוב, וזה מה שאני רוצה, זה מה שאני מחפשת. אז תיכנסו לפרק 15, נראה לי שזה 15, קציצות עם אפונה, תראו בדיוק איך אני עושה שם את הקציצות, ותעשו, זה בדיוק אותן קציצות. אני שמה את הקציצות בתבשיל, מנמיכה את האש לאש הכי נמוכה ומבשלת שעה, בעצם עד שהחומוס שלי נהיה רך. עכשיו, למה אני משתמשת בחומוס גדול ולא בחומוס קטן? החומוס הקטן בדרך כלל הוא נועד לממרח חומוס, לא לתבשילים. החומוס הגדול יותר מתאים לתבשילים, בגלל שהוא סופח אליו טוב טוב את הטעמים של כל התבשיל, והוא גם לא מתפרק כמו החומוס הקטן, בגלל זה הוא כל כך מתאים לתבשילים כאלה, שאני רוצה את החומוס שלם ולא מתפרק. אז אני מערבבת, מנמיכה את האש, ומבשלת עם, נעשה את הניעור הזה, מבשלת שעה בערך עד שהחומוסים שלי מתרככים, וחמש דקות לפני הסוף אני מוסיפה את הכוסברה הקצוצה ויהיה לנו פה תבשיל מהמם. טוב, עברה שעה, הקציצות שלי התבשלו ברוטב עם החומוס, וחמש דקות לקראת סוף הבישול הוספתי את הכוסברה הקצוצה ונתתי לה עוד 5 דקות של בישול עם הכוסברה, ויש פורח. תראו, זה מהמם. וואי, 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 וואי. יש לי פה חלה שפרסתי אותה, אני הולכת לאכול את התבשיל שלי בתוך חלה טעימה שהכנתי, שאני הכנתי כמובן. אז יאללה. נשים לי פה עם שתי פרוסות. כמה קציצות עם חומוס, ביחד עם החומוס. מקווה ש... אוי, חם. אני אצליח להעמיס פה. כן, סבבה, 2 זה מספיק. מעולה. רגע. שנייה. נייצב פה את כל הקונסטרוקציה. ו... בתיאבון. וואי, זה חם וטעים, שבת, שישים, ציר כזה, סליחה, מה צריך יותר מזה, באמת, זה מושלם, החומוס נרקים, הקציצות נמוכות וטעימות, אני מוכרת, אני לא צריכה להגיד, נדבר, סליחה. אני לא פשוט מושלם, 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 מושלם. תכינו את זה, זאת אומרת, תצטערו. למתכון המלא, כנסו לאתר שלי, ותרשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק כדי להתקן עוד סרטונים שאני מעלה כל שבוע. תודה שצפיתם בי. עוד מקווה שנהנתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.